טוב רבותיי, קהל קדוש, שלום לכם. ממש אני רק קודם כל לוקח זמן קצת להתרגש, לבוא למקום הקדוש הזה. פעם זה היה בכל הארץ, יצאת קוום, עכשיו זה בכל העולם אפילו. שברוך השם שרואים גם את החיקוי של המקום הזה, ידידי רבי אפרים ואברהם, רבי צורי משפחת עובדיה, השם ישלם וחיים, שמארגנים, והקהל הקדוש שתמיד באמת מחזק את המקום הקדוש הזה, שימשיך בעזרת השם להיות מגדלור לכל עם ישראל בעזרת השם. רבותיי, גם זה באמת זכות נפלה בחלקי לבוא בסוכות, שזה חג של שמחה, ולבוא גם לתת ולזכות בזה שאני נותן את השיחה, גם זה יישר כוח על הזכות שאתם מזכים אותי בזה. רבותיי, אני אגיד משהו, נמצאים בחג סוכות, בטח הרבה דיברו על סוכות, אבל יש דבר אחד שמאפיין את הסוכות הכי הרבה, שלא מאפיין את כל החגים. סוכות, יש דבר מאפיין. תראו, בכל המצוות כתוב שאדם כשבא לקיים מצווה זה אלי וענווהו, יתנאה לפניו במצוות. צריך להיות דברים נאים במצוות. לולב נאה, תפילים נאות, טלית נאה, הכל נאה. אבל תראו, אבל המעניין הוא שבסוכה מקשטים אותה, ועומדים על הקישוט של הסוכה יותר מכל המצוות כמעט. יש כאלה כמעט הקישוטים של הסוכה כבר עולים יותר מהסוכה. אתה יודע, יש כאלה שמים לך כל מיני קישוטים חשמליים, אלקטרונים, הכל, ומזגן אפילו. נו, מזגן כבר לא יותר מהסוכה, הכל יש לך זה. למה כל כך בסוכה מקפידים לנאות אותה יותר מכל המצוות? וזה רק, זה לא מצווה של כל הזמן, זה 7 ימים סך הכל. ומשקיעים בקישוטים, וחכמים אומרים, תזכה למצוות, הוא יושב לשמור אתכם, וחכמים אומרים כל הזמן שהאדם צריך באמת לנאות את הסוכה, זה כתוב הלכה מפורשת שמצווה לנאותה. אז למה מצווה סוכה דווקא היא זוכה ככה? עוד דבר כדי שנבין, כתוב שסוכה ניתנה בזכותו של יעקב אבינו עליו השלום. כתוב פסח זה אברהם, שבועות זה יצחק, סוכות זה יעקב. למה יעקב כתוב? ולמקנהו עשה סוכות. יעקב אבינו כתוב למקנהו עשה סוכות. מה, בגלל שהוא עשה סוכה למקנהו, אז בגלל זה סוכות שייך ליעקב אבינו? אבל רבותיי, כדי להבין זה באמת המנהות סוכה, רק נגיד הקדמה. תראו, יש דבר שהוא טעות הרבה גם בקרב הציבור היום, והוא טעות פטלית וגם טעות גדולה, ולפעמים יכול להיות שגם לפעמים מרצה יכול להגיד את זה, וזה הסבא מכלב אומר שזה טעות. למה? הרבה אנשים חושבים שכדי לזכות לעולם הבא צריך לחיות בצער בעולם הזה, וזה הרבה חושבים, וזה אומר הסבא מכלב שזה טעות. אין מציאות כזאת שאדם כדי לזכות לעולם הבא צריך לחיות בצער בעולם הזה. אבל אז הרבה אומרים, תשמע, כתוב במפורש, עולם הזה דומה לפרוזדור, עולם הבא לטרקלין, אתה צריך לך בפרוזדור כדי שתיכנס לטרקלין, אתה צריך לחיות כמו פרוזדור. אבל בסדר, אבל מי אמר שצריך לחיות בצער בעולם הזה? אדרבה, העולם הזה נועד גם לאדם שיהיה מאושר בעולם הזה. אז הרבה אומרים, תשמע, העולם הזה זה כולו צער, כולו עולם השקר, אבל זה לא מצדיק לחיות בצער. ועובדה היא, אני אביא לכם ראיה שבעולם הזה צריך אדם להיות מאושר, וצריך האדם יאשרה לו בעולם הזה. עובדה, התנא באבות אומר דבר כזה, כך היא דרכה של תורה, פת במלח תאכל, מים במשורה תשתה, ועל הארץ אתה ישן, וחיי צער אתה חי. אם אתה עושה כן אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה וטוב לך לעולם הבא. עכשיו תראו, שואל הגאון מווילנה, למה כתוב 3 דברים? תראה, כך היא דרכה של תורה, מים במשורה תשתה, פת במלח תאכל, על הארץ אתה ישן, וחיי צער אתה חי. נו, מה יכול להיות יותר צער מכל מה שאמרנו עד עכשיו? כתוב פת במלח תאכל, מים במשורה תשתה, על הארץ אתה ישן, ואומר ותראה ותוסיף עוד דבר, גם חיי צער אתה חי. מה יכול להיות, מה יש יותר גרוע מזה? מה? הוא אומר לך, חוץ מזה יש לך גם עוד חיי צער. איזה חיי צער יכול להיות יותר גרוע מה שיש לי עכשיו? יש לי רק פת במשורה, מים במשורה, פת במלח, ויש לי על הארץ, ועוד אומר לי חיי צער תחיה. אבל אומר הגאון, לא, יש עוד חיי צער. האדם יש לו פת במלח, יש לו מים במשורה, יש לו ישנה על הארץ, אבל אתה יודע איזה צער, יש לו את זה רק היום, הוא לא יודע מה יהיה איתו מחר בדברים האלה. אומר, יש לי פת במלח רק להיום, מחר אני לא יודע מה יהיה איתי. יש לו מים במשורה רק היום, יש לו לישון על הארץ רק היום, מחר הוא לא יודע אפילו איפה הוא ישן בכלל. אז תראה איזה חיי צער יש לבן אדם כזה. ומה אומר התנא באבות? אם אתה עושה כן, אשריך וטוב לך. אשריך בעולם הזה וטוב לך לעולם הבא. תראו, מלא העולם הבא זה מובן, אבל העולם הזה אשריך, מה? זה כבר מוגזם. איך התנא אומר אשריך בעולם הזה? מלא תגיד, תשמע, אני חי חיי צער, אבל אתה אומר אשריך על חיי צער, תראה איזה חיים אני חי. מלא תגיד לי עולם הבא יש, אני מבין,
אבל חיי צער בעולם הזה, מה? איזה חיים זה שאתה אומר יש לך בעולם הזה? אבל רבותיי אלוהים, אבל אומר הגאון, תראה, אם אתה עושה כן, תנסה לעשות ככה, ואתה תראה לך על ידי לימוד התורה, אתה תרגיש מאושר עם כל הצער הגדול הזה. אם אתה עושה כן, אתה תראה כמה גם בעולם הזה אתה מאושר. וזה הבעיה שלנו, שחושבים שאנחנו עושים משהו בשביל הקדוש ברוך הוא מהעולם הזה. העולם הזה, אדם נועד בו גם להיות מאושר עם כל הצער, אבל אם הוא יעסוק בתורה בזה ובמצוות, הוא ירגיש אושר עם כל הסבל והצער שיש לו. ותראו, למה? כי תורה מביאה לאדם את האושר. איך פעם היה ראש ישיבה אחד, רבי אהרון קוטלר זצ"ל, הוא היה ראש ישיבה, ורבי אהרון קוטלר הזה, היה לו איזה אחד שהיה תומך בישיבה. עכשיו הוא חתם איתו יששכר וזבולון, יששכר וזבולון הוא חתם איתו. מה עשו יששכר וזבולון? יששכר לומד תורה וזבולון היה מחזיק בו. אז הוא בא, סיכמו ביניהם יששכר וזבולון. כשסיכמו יששכר וזבולון, יום אחד בא הגביר הזה, והוא בא לראש הישיבה, ורב אהרון קוטלר היה אחד מגדולי הדור. אמר לו, שמע כבוד הרב, אני רוצה להתחרות איתך לראות מי יותר פיקח, אני או אתה? והרב לא ידע מה הוא רוצה ממנו. אמר לו, אתה יודע מה, בוא נצא מתוך נקודת הנחה שאתה פיקח, מה הבעיה שלך? מה אתה רוצה לשאול אותי? אמר לו, שמע כבוד הרב, נכון, אנחנו סיכמנו בינינו יששכר וזבולון, אתה יששכר לומד תורה, אני זבולון, לא יוצא לי בכלל ללמוד תורה ביום אפילו שעה, אבל אני ברוך השם מחזיק בך, מחזיק בישיבה, והבטחת לי עולם הבא איתך, והנה חתמתי לך הכל, ואני לא לומד כמעט כלום. עכשיו תראה כמה אני יותר פיקח ממך, איזה עסקה עשיתי איתך. אני יש לי עולם הבא כמוך, כי חתמתי איתך יששכר וזבולון. אתה יש לך עולם הבא, גם אני יש לי עולם הבא, כי אני תומך בך, חתמנו יששכר וזבולון. אבל תראה, אני מרוויח יותר ממך. אני יש לי גם עולם הבא, ויש לי גם את העולם הזה. תראה איך אני מבלה, מטייל, תראה איזה דירה מרווחת יש לי, ואתה מסכן, לומד רק כל היום תורה, אז תראה, יש לך עולם הבא, אין לך עולם הזה. אני עכשיו יותר טוב ממך, יש לי גם עולם הבא, ויש לי גם את העולם הזה. אז הנה, תראה איזה רווח יש לי אני. הרב שמע אותו, אמר לו, הרב תשמע, אני אגיד לך את האמת, אני מסתפק אם יש לך את העולם הזה בכלל. העולם הבא אני יכול להגיד שיש לך, העולם הזה אני לא יודע אם יש לך. אמר לו, למה? אמר, למה אתה חושב שאני העולם הזה? אמר לו, תגיד לי, שמעת פעם דרשות במושב בן זכאי? אמר לו, לא, בחיים שלי לא הייתי שם. אומר לו, אם ככה, אז אתה לא יודע מה זה העולם הזה בכלל, כי אם היית שם והיית שמח לשמוע הכל, זה נקרא העולם הזה. אבל אם לא באת לשמוע לא דברי תורה ולא כלום, אז אתה מופקע מהעולם הזה, כי אין לך את האושר של העולם הזה. אם היית לומד למשל איזה רשב"א או לומד גמרא ומתרץ איזה קושיה ותרגיש את האושר של התירוץ של הקושיה, זה העולם הזה. כי מי שלומד תורה ושקוע בתורה, לא רק עולם הבא יש לו, גם את האושר הרוחני בעולם הזה יש. אז לכן אדם לא יכול לספר לך סיפור שהוא בצער בעולם הזה, או אדם לא מאושר בעולם הזה. כי אדם שעוסק בתורה ובמצוות, לא רק עולם הבא, יש לו גם עולם הזה. וזה לא מפסידים. איך פעם סיפרה, אולי שמעתם את זה מהחתן, אבל נראה פעם הרבנית בת שבע, עליה שלום, אשתו של ייבדל לחיים ארוכים רב חיים קניבסקי, פעם תמיד היא מספרת לנכדים שלה, שפעם היה איזה יהודי אחד בירושלים, יהודי שהיה מקפיד על קלה כבחמורה, אבל הייתה לו הקפדה אחת ליהודי הזה. הוא היה מקפיד שתמיד כשיוצאים פירות חדשים הוא היה קונה מיד את הפרי כשיוצא לשוק. למה? כדי לזכות לברך עליו שהחיינו, לברך עליו שהחיינו. הוא מיד היה קונה את הפרי. הוא הולך לערבי שם, זה היה עוד כבר לפני קום המדינה, הולך לערבי, קונה את הפרי וברך שהחיינו. עכשיו הערבי לא ידע למה הוא קונה מהר. יום אחד הערבי התלבש עליו, אמר לו, תגיד לי אדוני היהודי, אתה לא מתבייש? אמר לו, למה? ולהגיד, אתה לא מתבייש? אני יודע שאתה עני, אין לך כסף. איך אתה מעז לקנות פירות בתחילת העונה? איך? מה, אתה לא יכול קצת להחזיק מעמד? עד כדי כך יש לך תאווה לאכול את הפרי? תחזיק מעמד לפחות עד חצי העונה ותקנה את הפרי ותאכל אותו. עכשיו מה זה יסביר לו ברכת שהחיינו? מאיפה יבין ערבי מה זה שהחיינו? הוא לא רצה לענות לו, לא ענה לו. עוד פעם יצא עוד איזה פרי חדש אחר איזה תקופה, הערבי אומר לו, תגיד לי, אתה עד כדי כך בעל תאווה גדולה? יש לי כסף יותר ממך, ואני לא מעז לקנות את הפרי, אני מוכר את הפירות ואני בעצמי לא אוכל מהפרי הזה בתחילת העונה, לא מרשה לעצמי לאכול אותו, ואני לא חסר לי כסף כמוך, ואני מחכה עד אמצע העונה כשזה זול, ואתה רק מתחיל העונה, יש לך יצר כזה של אכילה. עוד פעם לא ענה לו. אחרי תקופה עוד פעם בא לקנות פרי,
הערבי ראה ככה, לא יכל לסבול הערבי. אמר לו בוא אני ירד איתי למרתף, אני אראה לך משהו. טוב, נתן בו אמון, הם היו חברים, ירד איתו למרתף. הערבי חשף לו כמה שקים, כולם מלאים כסף, שטרות ככה שזה היה כסף, שזה היה כסף הון עתק. אמר לו הערבי, אתה שומע אדוני היהודי, תראה איזה עשיר אני, כל זה שלי, אפילו המשפחה שלי לא יודעת מה יש לי, וכל הכסף הזה שלי, ועם כל זה אני לא מעז לאכול פרי בתחילת העונה, לא מרשה לעצמי לבזבז על הפרי הזה, ואתה אין לך כלום מהכסף הזה שיש לי, ואתה עוד קונה פרי בתחילת העונה, מבזבז כסף. עוד פעם היהודי לא ענה לו. עברה שנה, היהודי עובר עוד פעם לחנות, שמע שיעשה איזה פרי חדש, הלך לחנות, פתאום הוא רואה המולה בדיוק ליד החנות. ניגש שם ליד החנות של האנשים, תגידו לי, מה הולך פה? למה המולה? אמר, מה לא שמעת? בעל החנות הזה מת, הלך לעולמו. הערבי הזה שהיית קונה הלך? אבל מה אתם אומרים? נו, ואז למה מוכרים את החנות? אומר לו, כל הילדים שלו אקדמיים, למדו באוניברסיטאות, הם לא רוצים להמשיך את העבודה של האבא, הוציאו את החנות למחירה פומבית. אז הוא חיכה שם, וואי, מחירה פומבית, הוא נזכר שיש את האוצרות, ואפילו הילדים לא יודעים על האוצרות האלה, כלום. אז הוא המתין שם במקום, ראה שכולם מוסיפים, היה שווה לו, הוסיף פי 10 מכולם. כבר אף אחד לא יכול להתחרות איתו. עד שזכה בחנות, ירד למטה, מצא את כל האוצר הזה של הערבי למטה בשביל עצמו. תראו למה? כי בשביל מצווה לא מפסידים אף פעם. כי לא ייתכן שאדם יעשה מצווה ויפסיד בגלל המצווה הזאת. מצווה יכול רק להרוויח, אבל שאדם יגיד שאני מוסר משהו לקדוש ברוך הוא על מצווה, אין דבר כזה. כי חייב להיות רווח ממצווה. כשאדם עוקב יראה שהרווח יהיה גם בעולם הזה, לא רק בעולם הבא, שהוא רואה את הרווחים כבר בעולם הזה. איך אמרנו פעם, אולי נחזור פעם, היה פעם אחד מהאחים רייכמן, שהוא עליו השלום נפטר הזה, שהיה שומר מצוות גדול מאוד, היה מאוד שומר מצוות, ויום אחד בא אליו איזה גוי ואמר לו, לרייכמן הזה, תשמע אדוני, יש לי איזה חבר גוי כמוני, אומר לו, אבל הוא רוצה לפתוח איזה עסק באיזה מדינה באפריקה, עסק של תקשורת, אבל זה עסק שיכול להכניס לו הון, אבל הוא מחפש שותף של העסק הזה להשקעה הזאת, הוא לא יכול לבד להשקיע, הוא מחפש שותף, והוא דווקא סומך עליי, אתה מעוניין להיות שותף? הוא אמר בסדר, תן לי את הנתונים, אני אבדוק ונראה. רייכמן בדק, בחן את הכל, הוא ראה שזה באמת משתלם לו העסקה הזו, ואז הוא קרא לחבר שלו הגוי הזה, אמר לו, שמע, תגיד לו שאני מוכן להשתתף איתו בעסקה. הוא הלך, אמר את זה לגוי, אמר בסדר, שיבוא ניפגש. טוב, הוא קבע להם פגישה, תיווך ביניהם, אבל הגוי הזה אמר לרייכמן, תשמע אדוני רייכמן, אתה, אני יודע שאתה יהודי שומר מצוות, אתה כל היום עם כיפה, תעשה לי טובה, רק טובה אחת. הגוי הזה חבר שלי, אני אגיד לך את האמת, לא יודע כמה יש לו הערכה או הערצה או אהדה ליהודים. אני מפחד שאולי הכיפה תפריע לו קצת, אז אני מבקש ממך בפגישה הראשונה לפחות אל תשים כיפה, שלא תזדהה ככה בתור יהודי אדוק כזה, אולי יחשוב ומפחד ממך או משהו, אל תשים כיפה. ההוא רייכמן מה ענה לו? אמר לו, תשמע, לא אתה ולא הגוי תקבעו לי את הפרנסה שלי, השותפות הזאת הגוי הזה לא יקבע לי, כל זה מהשמיים. אם מהשמיים ירצו שיהיה עסקה תצא לפועל, גם עם כיפה אפו וחמתו זה יצא לפועל, ואם מהשמיים לא ירצו, גם בלי כיפה זה לא ילך, אז מה ההבדל? ואני מאמין שהכל משמיים. לכן תשמע אדוני, אני אבוא אליו לכיפה ואני אביא כיפה עוד יותר גדולה ממה שיש לי עכשיו, ונראה אותו באמת שיחליט הוא, אם הוא מחליט או בשמיים מחליטים. ואז באמת הוא בא אליו, קבעו את הפגישה, הגוי ידע שזה יהודי, בכל זאת הכין לו פירות, ירקות, הכל, ורייכמן יושב, אבל פתאום הוא רואה שהוא נועץ בו זוג עיניים ככה, פעורות, כבר התחיל להרגיש שמשהו פה לא קשור, והוא מתחיל לגמגם, אומר לו נו, מתחיל לגמגם, וואי, הוא רואה שמה הוא רומז לי פה כבר, בטח רוצה לבעוט בי החוצה. טוב, לא יודע, רייכמן עד שתק קצת, כמה שיגיד, פתאום הוא אומר לו, נו, אולי תברך כבר. הוא אומר, מה תברך כבר? אז הוא שאל אותו, מה זה תברך? איך אתה יודע שהם מברכים? מה? ואתה אומר, לברך, ואני חשבתי בכלל שתזרוק אותי, אתה עוד מעודד אותי לברך. הוא אומר, תברך ואני אסביר לך למה. אמרתי לך, תברך. ברך רייכמן, אמר לו הגוי, אבל אני אגיד לך את האמת. אתה יודע, היום אני עשיר גדול, תראה איזה השקעה יש לי. אבל תדע לך דבר אחד, בילדותי לא הייתי עשיר. אני גרתי ונולדתי להורים עניים מאוד. עד שמרוב עוני זרקו אותי החוצה. זה לא מדינה סוציאלית שיש לך איזה רווחה או משהו, זרקו אותי החוצה, זו אף אחד לא מסתכל עליך. נזרקתי החוצה מהבית, היו לי שכנים גויים
שכנים יהודים, ואף אחד לא ריחם עליי. אבל אני אגיד לך את האמת, אחד ריחם עליי וגידל אותי עד שנהייתי עצמאי בגיל 18. אני לא זוכר מי זה, אבל דבר אחד אני יודע, שזה היה יהודי עם כיפה, זה אני זכור לי. והיהודי הזה עם כיפה לקח אותי לבית, האכיל אותי, השקע אותי, הכניס אותי לבית ספר אפילו של גויים, כי אני גוי, אבל גידל אותי עד גיל 18 שהייתי עצמאי 19 ויצאתי לחיים, ותראה, נהייתי עשיר גדול. לכן אני אגיד לך את האמת, מאז יש לי סימפתיה גדולה ליהודי, אבל לא כל יהודי, רק יהודי עם כיפה. למה? כי האדם שריחם עליי בילדותי, זה זכור לי בראש שלי שזה היה רק יהודי עם כיפה. לכן תדע לך, אני אגיד לך את האמת, גם עכשיו אני אמרתי, רק אם יבוא יהודי עם כיפה, אני אשתתף איתו בעסקה. אם היה בא אליי יהודי בלי כיפה, לא הייתי משתתף איתו בעסקה, כי יש לי מאז אמון רק ליהודי עם כיפה, כי יהודי כזה הציל לי את החיים שלי. אז יצא רייכמן אחרי שחתם איתו, אמר החבר שלו, אתה רואה? הוא לא סגר איתי עסקה על אף הכיפה, הוא סגר איתי עסקה בגלל הכיפה. הכיפה הזאת שפחדת, תסתכל שזה מה שגרם. למה? כי זה מה שרוצים מהשמיים. במצווה לא מפסידים כלום. אז יש כאלה עושים פעמים חוכמות, הוא חושב בעבודה הזאת אם הוא לא יהיה מסודר ולא יבוא באיזה לבוש מסוים, בעבודה לא ילך לו, ואם חס ושלום בעבודה הוא יקרא ויברך ברכת המזון ויקח לו זמן, כמובן לא נגד ההלכה, אז לא ימצאו חן בעיני העבודה, הוא צריך לשחק אותה שימצא חן בעיני המנהל ובעל הבית. אבל לפעמים זה דווקא להפך, כי הרצה בא לאדם דווקא כשהולך עם האמת. היה גם איזה דבר אחד שממחיש לנו, זה היה בארצות הברית, איזה יהודי אחד שהיה צבאי בארצות הברית, יהודי צבאי היה, והיהודי הצבאי הזה תמיד היה עובד בצבאות והיה מתפרנס ככה ודוחק. ויום אחד באמת הודיעו ברא בעיתונים מכרז שרוצים לצבוע איזה גורדי שחקים, ממש גורדי שחקים מגדלים גדולים, וואי, בשבילו זה היה פרויקט גדול מאוד שיקח לו עבודה המון זמן וגם רווח טוב. הוא שלח גם הוא קורות חיים וקורות חייו, שלח את זה, והנה הגיע לו מכתב אחרי כמה חודשים שהוא התקבל, אבל לראיון, עוד לא בטוח העבודה, רק מאלה ששלחו קורות חיים כמה באו ומתקבלים לראיון. עכשיו הגיע הזמן הראיון, אבל בדיוק נפל לו הראיון בשלושת השבועות של בין המצרים. הוא היה יהודי שומר מצוות, אבל הוא אמר, וואי, האמריקאים האלה פדנטים, עכשיו אני אבוא אליו עם זיפי זקן, יגיד לי שאני מרושל וזה, אבל לא יודע מה לעשות. מצד אחד מגדלים זקן, מצד שני אחד לא מתגלחים, ומצד שני מה אני אעשה? עכשיו יכול לחשוב אותי שאני מרושל, לא יקבל. גם היום יש עבודות ככה, אוהבים שבאת במגולח למישהי והכל. עכשיו זה היה שלושת השבועות, אם זה היה רגיל הוא תמיד מגולח, אבל מה אני אעשה? שלושת השבועות נוריד זקן? לא יודע מה לעשות. הוא שאל את רב משה פיינשטיין, רב משה פיינשטיין אמר לו, תדע לך, מצד הדין אפשר להוריד זקן בשביל עבודה, ובמיוחד בארצות הברית שמקפידים ככה בכמה הגויים, אפשר, אבל לא הייתי ממליץ לך להוריד אותו. אתה צריך לבטוח בהשם ולא להוריד את הזקן. טוב, התחלה חשב לא להוריד, אבל כשכבר הגיע יום לפני הפגישה, בן אדם כבר לא יכל להתאפק, הלך וגילח את הכל, הוריד את הזיפים, הכל נהיה מסודר, הגיע לפגישה. הגיע לפגישה, באמת הייתה פגישה זורמת, הוא מצא חן מאוד בעיני בעל הבית, ובעל הבית מאוד העריך אותו ונתן לו קומפלימנטים והעריך את העבודה שלו. אמר לו, בסדר, אתה תקבל תשובה בעזרת השם, רק אני אראיין עוד כמה. והנה עברו כמה חודשים, הגיעה לו התשובה סוף סוף, אבל בתשובה כתוב שהם מצטערים שהוא לא התקבל לפרויקט הזה. הוא הרגיש צער, הוא לא הבין למה. אומר, מה זה לא התקבלתי לפרויקט? דווקא מצאתי חן בעיניו, דיבר איתי, שיחה איתה זורמת, איך לא התקבלתי? ואז מה עשה? החליט לפחות רק לבדוק למה. הרים טלפון למשרד, אמר לבעל הבית, תשמע, אני רוצה רק להיפגש איתך, לדבר איתך משהו, לא באתי עכשיו לבקש על העבודה, אני מקבל בהערכה ובאהבה את הגזר דין הזה, רק תגיד לי, פגישה רוצה לדבר איתך. קבע לו פגישה, בא אליו, אמר לו, תשמע, אני לא בא להתחנן, לא כלום, הכל משמיים, רק תעשה לי טובה, תגיד לי, רק ללמוד לקח לפעם הבאה. למה בסוף נתת לי תשובה שלילית? למה לא התקבלתי? דווקא ראיתי שאני מוצא חן בעיניך, השיחה הייתה זורמת, הכל, למה בסוף לא התקבלתי? אמר, ואני אגיד לך את האמת, מצד העבודה הכל מצאת חן בעיניי, אבל דבר אחד הפריע לי, אני אגיד לך למה. לפני שבאת אליי, ירדתי למסעדה לאכול ארוחת צהריים, פגשתי שם איזה ידיד שלי שהוא גם יהודי, ויהודי כמוך, שומר מצוות, אבל ראיתי אצלו זקן גודל, לא ידעתי למה, הוא תמיד מגולח.
ואמרתי לו, תגיד לי, למה הזקן שלך לא מגולח? חסר לך מכונת גילוח או משהו? אני אתן לך מכונת גילוח, אין בעיה. הוא אומר לי, לא, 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 אנחנו היהודים יש לנו 3 השבועות של צער של חורבן בית המקדש, ואנחנו מצווים להזדהות עם הקדוש ברוך הוא, גם אנחנו בצער, ובצער גם אנחנו בצער לא מגלחים את הזקן. אז הוא אמר לי שלא נהגים לגלח זקן. כשנפגשתי איתך, אני רואה שאתה כן גילחת את הזקן. אז אני אומר, מה? אם יש יהודי שהוא לא נאמן לאלוקים שלו, גם לי הוא לא יהיה נאמן בסופו של דבר. לכן אני פחדתי להגיד לך, לסגור איתך את העסקה. כי אני אומר, יהודי טוב הוא נאמן תמיד לאלוקים שלו. וזה מה שגרם לו לסגור. אתם רואים, הוא רצה להתחכם כדי לברוח מהמצווה, ותראה בסופו של דבר איזה מלכודת הוא נפל. למה? כי האדם שעושה מצווה לעולם לא מפסיד. אז רואים שכשעושים מצווה אף פעם לא מפסיד, מצווה רק מביאה לאדם עושר ורווח בעולם הזה, אז לא מוסרים כלום לקדוש ברוך הוא. עכשיו רבותיי, ותראו, שאלנו איך זה קשור יעקב אבינו. יעקב אבינו לימד אותנו את זה גם. כי תראו, כשיעקב אבינו רצה לברוח מלבן, מה עשה יעקב אבינו? קרא לרחל וללאה ולבלהה וזלפה. הוא התחיל לספר להם את כל הצרות שעושה לו לבן. אמר להם, תדעו לכם, והנה פני אביכם אינם כתמול שלשום, הם לא כמו אתמול שלשום. למה? ואביכם החליף את משכורתי 10 מונים, לכן אין לי חשק להישאר איתו. אחר כך מה אומר להם בסוף? והשם אלוקים אמר אליי, קום לך בית אל ועשה שם מצבה. תראו, השם אומר לו תלך, ומה מספר סיפורים לרחל ולאה? אם השם אומר לך ללכת, אז מה אתה אומר סיפורים לרחל ולאה? תשמעו, אבא שלכם רודף אותי. חד וחלק תגיד, רודף לא רודף זה לא מעניין אותי. תגיד שהשם אמר לך ללכת. והמעניין גם האימהות ענו לו באותו מטבע. מה אמרו לו האימהות? האימהות הקדושות אמרו לו, תשמע יעקב, אנחנו יודעים שאיך אבא מתנהג איתך, גם לנו מתנהג כמו שפחות כבר, לכן כל מה שאמר אליך אלוקים קום עשה. אתה רואה, הם קודם כל אומרים לא שווה לנו להישאר, אחר כך מה הם אומרים? בוא נשמע לקדוש ברוך הוא. אבל גם זה לא טוב, ואתם צריכים להגיד בגלל שהשם אמר. אלא לא, יעקב והאימהות הקדושות לימדו אותנו דבר אחד, שכששומעים בקול השם אנחנו לא מוסרים מעצמנו כלום, הכל לטובתנו. אם היה יעקב אומר השם אמר שנלך, היינו חושבים וואי תלך הוא מוותר בשביל הקדוש ברוך הוא. לימד אותנו יעקב, תדע לך, השם אמר לי ללכת, אבל אני לא מוותר על כלום, הכל רק לטובתי, כי כל מה שהשם עושה ומצווה אותנו זה רק לטובתנו. לכן תראו, חג הסוכות זה רמז יעקב. למה? כי סוכות רומזים לעולם עראי. עולם עראי סוכות. למה סוכות זה עולם עראי? כי מרמז לבן אדם, תשמע, אתה תחיה בעולם עראי לא רק בסוכות כל השנה, אבל תראו, עולם עראי זה לא הכי נעים. לכן מה אומרים לנו? תקשט את הסוכה. כמו שסוכה אתה מקשט אותה, זה מוסיף לך יופי וחשק להישאר בסוכה, ככה גם העולם הזה. יש לך צער, אבל תקשט את זה בתורה. ברגע שאתה מקשט את זה בתורה או מצוות, אתה כבר מרגיש יופי גם בעולם הזה, אתה מרגיש עושר גם בעולם הזה. אבל מי לימד אותנו את זה? יעקב אבינו עליו השלום. ורבותיי, ועושר זה תלוי הרבה פעמים במידות, מידות של בן אדם. מחילה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מחילה שיעורים נשמת בפרגלה בן רוזה ויצחק וסטוריה ענדון השם תנחנה בגן עדן. רבותיי, למה באמת זה תלוי בעושר הרבה? תראו, כשסיימנו יום הכיפורים כולם נמצאים בשמחה ביום הכיפורים. אתה רואה, יום הכיפורים כולם בשמחה. תראו, זה לא בגלל אוכל. אנשים חושבים בגלל שהגיע הזמן לאכול בגלל זה שמחים, זה לא נכון. העובדה, גם מוצאי תשעה באב מגיע הזמן לאכול, לא כל כך שמחים כמו מוצאי יום כיפור. ותראו שאנשים גם עד שמגיעים הביתה במוצאי יום כיפור הם מדברים עם חבר'ה, וגם בבית הוא לא אוכל מיד. אז למה שמחים במוצאי יום כיפורים? כי אני אגיד לכם את האמת, רוב הצער בדור שלנו זה בגלל מידות רעות שיש לבן אדם. אם בן אדם לא היה לו מידות רעות, הוא היה הכי מאושר בעולם הזה. למה אדם יש לו כעס? זה מידה לא טובה. גאווה, מידה לא טובה. תאווה, מידה לא טובה. קנאה, מידה לא טובה. כל זה גורם לאדם את הצער בעולם הזה. תראו, פעם העולם היה כולו מאושר, אפילו הגויים. איך יש לנו ראיה מהתורה שכולם היו פעם שמחים, לא היה פרצופים. היום לצערנו לראות פרצוף שמח זה נדיר מאוד. אתה עובר ברחוב, אתה רואה אנשים, השם ישמור, שפחד לעמוד לידם כמעט, ואתה לא יודע, כבר קשה לך להעיר למישהו. אפילו אחד בא מחוץ לארץ, אתה אומר לו ברוך הבא, וואי, כבר מתנפל עליך, מה אתה עוקב אחריי? אתה לא יכול גם לברך אנשים היום, אתה לא יכול לברך אנשים, מזל טוב, מה אתה כבר יודע מה אשתי ילדה, הנה, זה פחד היום. ואתה רואה אנשים, אם זה, יש אנשים כבר רק תסדר
מסדר לו את התפילין בין העיניים, הוא עלול להחטיף לך סתירה גם. יש אנשים, אתה רק מסדר לו את התפילין, הוא כבר קם עליך, מי אתה בכלל שאתה מעיר? אבל למה אנשים היום ככה? כי לפעמים המידות. למה המידות? הנה ויש את זה גם בתורה. כתוב אצל יוסף הצדיק שהיה בבית האסורים, הוא קם בבוקר, רואה את שתי סריסי פרעה, והנה פניהם זועפים. נכון, מה הוא שאל אותם? מדוע פניכם רעים? היום, מה זה מדוע פניכם רעים היום? עד היום לא רעים. אלא אתה רואה מיוסף הצדיק שגם בכלא היו שמחים. ראה אותם יום אחד עם פנים זועפים, הוא הבין שקרה להם משהו. וסיפרו לו את החלום. סימן שפעם, בזמן אבותינו הקדושים, גם כשאדם נמצא בבית האסורים היה שמח. למה? כי אחרת אם הוא היה עצוב תמיד, אז איך יוסף ירגיש שפניהם זועפים? מה אחד בכלא? מה אתה רוצה? מחפש שהוא יהיה שמח? מסכן בית האסורים ועוד בית האסורים, לא כמו שלנו היום בבור, אז מה אתה מחפש שיהיה שמח? אלא סימן שעד אותו יום כולם היו שמחים, רק הוא ראה את הפנים שלהם זועפים, אז הוא הרגיש שחלמו פה משהו. אז אתה רואה שכולם היו שמחים. למה? כי פעם אנשים היה להם בכל זאת, גם הגויים להבדיל בזמן אבותינו, אז העולם היה מתוקן גם הרבה במידות. רק ככל שהזמן והגלות עוברת, אתה רואה שהמידות מתקלקלות. אז מה קורה במוצאי כיפור? בכיפורים תיקנו את המידות. כולם מתחרטים על המידות ביום כיפור. אתה רואה כשמתוודים אנחנו אומרים כעסנו, אני אומר זהו, אני לא אכעס יותר, אני אשתדל לא לכעוס יותר. בא בן אדם אומר וואי גאינו, זהו, אני כבר לא אתגאה יותר. תיקנו את כל המידות. ברגע שתיקנת את כל המידות, אוטומט אתה שמח במוצאי כיפור. ואתה רואה שהשמחה הזאת נמשכת עד סוכות, עד שלצערנו עוד פעם חוזרים לדברים האלה, מה לעשות? והקדוש ברוך הוא יודע את האמת, יודע את המציאות, שאנחנו לפעמים גם שחקים אותה קצת. אבל זה הרחמנות והחסד שהשם עושה איתנו, שלפעמים הכחול נותן לנו את ההזדמנות הזאת לחזור בתשובה, נותן לנו לשמוח, אבל לפחות דבר אחד אומר הקדוש ברוך הוא, שאדם לפחות יישאר קצת מהקבלות שקיבל, וזה ייתן לך את כל העושר הרוחני הדבר הזה. למה ברגע שזה אני תמיד אוהב להגיד את המשל הזה, נחזור עליו, משל שממחיש לנו את זה, תמיד אני מספר את זה, אני אספר את זה גם עכשיו. לפעמים הכך הוא יודע שאחרי יום כיפור באמת סוכות, שמחים, כל הבעיות מתחיל לאדם זהו אחרי שעוברים הימים הקדושים האלה. עובר שנה רבה, שמחת תורה, ימים שמחים, אנחנו נכנסים ויוצאים לשגרה, ואז מה קורה בסופו של דבר? האדם לצערנו לאט לאט קצת מתחיל לרדת ולחזור עוד פעם, ועד יום הכיפורים הבא עלינו לטובה, והשם יודע את זה, ובכל זאת השם חנון ורחום ומתחשב בנו. הוא אומר תשמע, כל מה שעשית עכשיו עבירות מחלתי לך, מעכשיו אני אתחיל לך חשבון חדש. לכן אומרים ראשון הוא לחשבון עוונות, שזה חשבון חדש. אבל אני אומר תמיד את המעשה הזה, אני אמחיש את זה עוד פעם, שלמשל למה דבר דומה, היה פעם איזה אדם אחד שהיה אוהב לגנוב סוסים, הבן אדם הזה אוהב היה לגנוב סוסים, והבן אדם הזה שאהב לגנוב סוסים, אחד נכנס לאיזה עורבה של איזה בעל בית עשיר ובחר איזה סוס טוב והתיר לו את הקשר, גנב אותו, רכב על הסוס הזה ורץ כמה קילומטרים. אבל אחרי שרץ כמה קילומטרים עם הסוס, עמד רגע, נעמד במקום, אמרתי איזה שטות עשיתי. עד שהחלטתי לגנוב סוס, סיכנתי את עצמי, הסתכנתי, מה לקחתי סוס כזה פשוט, היו שם סוסים יותר אבירים שם, סוסים יותר איכותיים, לפחות גונבים, בוא נגנוב עד הסוף משהו רציני. עכשיו להחזיר את הסוס הזה, אפשר להחזיר אותו, כי עלו לי שם רעש שיקום בעל הבית, החליט לי להפקיר אותו, קשר אותו ליד איזה עץ שלא ירעיש יותר מדי, וחזר עוד פעם לעורבה. נכנס לעורבה עוד פעם בשקט, היה עוד לילה, כולם ישנים בבית. הפעם בדק את הסוסים טוב מאוד, בחן אותם עד שהגיע לסוס הכי טוב שיכול להיות, וסוס ראה אותו אביר מלכותי, סוס כזה טוב, גחן מתחת לסוס והתחיל להתיר את הקשר של הסוס. הוא מתחיל להתיר את הקשר של הסוס, פתאום עדה ידו קצת, נתקע לה ואיזה כד, נפל הכד ונשמע רעש גדול. בעל הבית התעורר, הרגיש שיש מישהו בעורבה, נכנס לעורבה, פתאום הוא רואה לא פחות ולא יותר גנב גוחן תחת הסוס ומתיר ככה בשקט את הקשר. התחיל לצעוק גנב, גנב, גנב. עוד צועק גנב, עוד לא הספיק להגיד גנב, הוא רואה שכבר חסר לו עוד סוס, הוא ראה שחסר סוס. הוא אומר מה, כבר הספקת לגנוב עוד סוס? איפה הסוס? והגנב אומר לו, כמה גנב מתחת הסוס? הוא אומר אדוני, אולי בבקשה סתום קצת את הפה שלך, סתום את הפה. הוא אומר מה זה סתום את הפה? אתה עוד אומר לי מה לעשות כאן? אתה בא גונב לי ואתה עוד אומר, ואיפה הסוס שגנבת כבר? אמר, אמרתי לך תסתום את הפה, למה אתה מדבר יותר מדי? אומר לו, אני לא מבין לך, אתה גונב ואתה עוד אומר לי סתום את הפה. אמר לו, לא, אני אומר לך סתום את הפה, אני אסביר לך תכף הכל, למה אתה לא שומע? אומר, מה יש לך להסביר? חסר לי סוס ואתה בא גונב לי סוס, מה יש להסביר? מה? אבל סתום את הפה, אני אביא לך, אני אסביר לך, רק תראה. אמר לו, הנה סתמתי את הפה, מה?
אמר לו, שמע, קודם כל אל תיבהל ממני, ואני חייב להגיד לך את האמת ואל תיבהל. אמר לו, לא, אני לא אבהל, מה? אמר לו, שמע, קודם כל תשמע, אני שעומד לידך עכשיו, אני לא מהעולם הזה. אני באתי עכשיו מעולם האמת לפה. וואי, הוא באמת שמע ככה נבהל. אמר לו, מה אתה אומר? אז מה אתה עושה פה מעולם האמת? למה זה? אז הוא כבר התרכך בדיבור שלו. אמר לו, תשמע, ואני אסביר לך טוב מאוד, ועכשיו תבין אותי איפה הסוס שלך נעלם ומה אני עושה פה. תדע לך, אני בגלגול הקודם הייתי אדם שומר מצוות, ירא שמיים הכל. אבל בוא אגיד לך את האמת, אני הייתי עובד עגלון, והיה לי איזה סוס אחד, ומסכן הסוס הזה סבל ממני מכות נמרצות כל הזמן. רק עצבני הייתי מפיל עליו את כל העצבים שלי על הסוס הזה. וסבל, ונגיע זמני נפטרתי, הלכתי לעולם האמת. כשהגעתי לעולם האמת יצאו לפניי מלאכים טובים הכל, אבל פתאום בא מלאך חבלה אחד, ואמר רבותיי, הבן אדם הזה לא ילך לגן עדן, לא נשלח אותו לגן עדן. אמרו לו למה? אבל תראה, שומר מצוות הכל. אמר לו כן, אבל הוא עבר על צער בעלי חיים דאורייתא. היה לו סוס מסכן שסבל ממנו הרבה מכות, רק בגלל הצער הזה לא ילך לגן עדן. אבל קם ויכוח בשמיים, אני ירא שמיים. ואז נפלה החלטה בשמיים שאני שלח לעולם הזה בגלגול של סוס יקבל מכות כמו שנתתי גם אני, וזה יהיה התיקון שלי, ועכשיו יכניסו אותי לגן עדן. ואני אגיד לך את האמת, אדוני, תשמח, כי הזכות הזאת נפלה בחלקך. עכשיו תבין אותי איפה הסוס שלך נעלם. הסוס הזה שלך שנעלם, בעצם זה אני הייתי בגלגול שלו. רק ברוך השם קיבלתי ממך הרבה מכות, והכנסת לי הרבה מכות. עכשיו בשתיים בלילה נגמר התיקון שלי, חזרתי בן אדם, הנה, כמו שעכשיו אתה רואה אותי. אז חזרתי מגלגול של סוס לבן אדם. הוא מסכן קנה את הסיפור ונבהל. אמר לו, מה אתה אומר? אבל אני נתתי לך הרבה מכות, הסוס הזה דווקא שנעלם לי, שזה אתה בעצם, קיבל הרבה מכות, לא כאב לך? אומר לו, כן, אתה בכלל היית אכזרי יותר ממני, אבל לא משנה, העיקר תיקנת אותי. לא משנה, תראה, ברוך השם, חזרתי מסוס לבן אדם, מה אתה רוצה? שווה כל המכות האלה. וואי, הוא האמין לו, אמר לו, תגידי, בסדר, בסדר, איך קוראים לך? איך קראו לך לפני שהיית סוס? אמר לו, קראו לי אברי מלא, קראו לי. וואי, אמר לו, אברי מלא, תשמע, ועכשיו יש לך משהו לאכול? אמר לו, לא, איפה יש לי מה לאכול? עד עכשיו אכלתי תבן, עכשיו אני בן אדם, מה אני אוכל? אמר לו, מה הבעיה? אז אני אביא לך, יעיר את המשרתים שלו, אמר רבותיי, תביאו ארגזי מזון, קונטיינר שלם של מזון, תביאו לו מסכן עד שישתקם קצת. ואמר לו, רגע, ומה יש לך ללבוש? יש לך בגדים? אומר, מאיפה בגדים? עכשיו מצאתי פה כמה סחבות באור ושמתי עליי. אם יש לך משהו, בבקשה. אמר לו, לא, אל תדאג, עליי. יעיר את המשרתים, הביאו לו קרטונים של בגדים. עכשיו הוא נתן אוכל ובגדים. אמר לו, אברי מלא, עכשיו תשמע, תעשי לי טוב, אני מאוד בצער על המכות שנתתי לך בתור סוס. אמר לו, לא, אל תצטער, אתה תיקנת אותי הכל, אין לך מה להצטער. אמר לו, לא משנה, אבל נתתי לך יותר מדי, אני מבקש סליחה. אומר, מחול לך, מחול לך. עכשיו אמר לו, שמע, אברי מלא, הנה בגדים, הנה אוכל, אני אתן לך גם סוס מתנה. איזה סוס רצית עכשיו פה? ישנת, הנה הסוס הזה. אמר לו, קח גם את הסוס הזה מתנה. אבל תעשי לי טובה, אני מבקש לך, אברי מלא, אני בצער בגללך. אני מבקש לך, אל תעשה עוד פעם שטויות, שלא תחזור עוד פעם להיות סוס, אני לא רוצה עוד פעם, לך תדע, תיפול אצלי ואני אתן לך מכות, לא רוצה עוד פעם. אז אתה תשתדל לא לחזור סוס יותר. אבל אני מבטיח לך שאני יהודי טוב, ואני אתנהג טוב שלא לחזור עוד פעם לסוס. וואי, שחרר אותו לחיים טובים ולשלום, והוא הלך בשמחה עם כל השלל. יום אחד בעל הבית התמים הזה יוצא החוצה, מטייל, פתאום הוא רואה מרחוק סוס קשור לאיזה עץ. הוא מתקרב, רואה שזה בעצם הסוס הזה שהיה חסר לו, קשור לעץ. מה עשה? ניגש לסוס, טפח לו על השכם ואמר לו, אברי מלא, אברי מלא, לא החזקת מעמד אפילו יומיים, חזרת עוד פעם סוס, אני רואה, וטפח לו. רבותיי, זה סוס שחזר בתור משל, אבל זה הקדוש ברוך הוא אומר לנו אותו דבר. תשמע, אברי מלא, אומר לנו הקדוש ברוך הוא, עם ישראל, אני אוהב אתכם, עד יום הכיפורים הייתם סוסים, יום הכיפורים כולכם לא רק בני אדם, מלאכים. אבל אומר, לפחות תעשו לי טובה, תחזירו סוסים מהר, תחכו קצת, תחזיקו מעמד עד חנוכה, עד איזה כמה חודשים, לפחות אם תחזרו למה שהייתם, אבל תראו לי שאתם לא עושים את זה מהר, תראו לי שאתם עושים את זה בצורה איטית, תראו לי, וזה השם יודע את הזה. מה הקדוש ברוך הוא יודע? וזה הקדוש ברוך הוא אומר, הראותי את אשר עשיתי. השם יודע את הכל מהכוח של היצר הרע, ובמיוחד בדורות שלנו. אבל לפחות השם רוצה שנשתדל,
לפחות שננסה, לפחות שישאר לנו משהו ממה שקיבלנו. ברגע שהשם רואה שנשאר משהו, אז הקדוש ברוך הוא שמח בזה. וזה מוריי ורבותיי, אנחנו יודעים את השמחה של הקדוש ברוך הוא. בשמיים השם שמח לפחות שחוזרים בתשובה, משתדלים לעשות את זה. ואנחנו לא יכולים לפעמים לא יכולים לדעת את השמחה של הקדוש ברוך הוא בשמיים, כי דברים כאלה אנחנו לא יכולים לדעת, כמו עבירות. איך אני אומר, אנחנו קל לנו לחזור בתשובה. תראו איזה קל, אתה שואל בן אדם מי אתה? אומר לי אני בעל תשובה. וואי, כל הכבוד, בעל תשובה. ומה עשית ביום הכיפורים? אנחנו חזרנו בתשובה. תראו, בזמן הנביא יחזקאל עם ישראל לא האמינו שתשובה מועילה. למה? עובדה אמרו, איך אומר הנביא יחזקאל, ואתה בן אדם כן תאמר לבית ישראל, כה תאמר לבית ישראל, כן אתם אומרים בעוונותינו וחטאותינו עלינו בהם נמות ולא נחיה. ככה היו אומרים עם ישראל, אנחנו נמות עם החטאים, עם העוונות לא נחיה, אין לנו סיכוי. מה אמר הקדוש ברוך הוא? תגיד להם חי אני נאום השם, כי לא יחפוץ במות המת כי אם בשובו מדרכו הרעה וחיה. תראו, הם לא האמינו. עכשיו אנחנו דור כזה כאילו דור חכם, מאמינים. מה אתה בעל תשובה? זהו חזר ואנחנו כבר בעלי תשובה כולנו. הם לא האמינו שתשובה מועילה. מה, הם יותר גרועים מאיתנו? מה? ועוד הדור של יחזקאל, שיחזקאל המעשה מרכבה ואמר את זה לעם ישראל, איך הם לא האמינו שתשובה מועילה? ואנחנו בקלות מאמינים שתשובה מועילה, עד כדי כך שהשם היה צריך להישבע להם. אמר הקדוש ברוך הוא ליחזקאל, כה תאמר לבית ישראל חי אני. תראו, השם נשבע כביכול בחיים שלו, נאום השם, כי לא יחפוץ במות המת כי אם בשובו מדרכו הרעה וחיה. איך השם נשבע גם? ולמה הם לא? אבל האמת לא בגלל שלא הם האמינו. אנחנו מוריי ורבותיי לא יודעים מה הולך בשמיים. בעבירות, אדם מדבר בבית כנסת, חשב זהו גבר דיבר, זהו עשה עבירה קטנה, דיבר. אדם דיבר עם תפילין, אנחנו חושבים שעשינו כבר עבירה קטנה, דיברנו. אז אנחנו לא מבינים כלום בחיים שלנו מה העבירה גורמת. הדור ההוא הבין הכל. כמו שאני אתן משל, נתתי פעם משל, שלמשל יש בן אדם אחד יושב באיזה חדר בקרה, יש שם כל מיני כפתורים שמפעילים כל מיני מכונות, מחשבים, הכל, ועל כל לחיצת כפתור פועלת איזה מכונה. פתאום בא אלוהיה ואיזה פועל, אמר לו תעשה טובה, תשמע, יש פה בסוף האולם, אחרי כמה חדרים מכאן, איזה מטחנה מקולקלת, טכנאי בא, הוא מתקן את המטחנה, תיזהרו ללחוץ לו על איזה כפתור, טוב? אבל בסדר, אין בעיות. הוא הלך, פתאום הבן אדם שיושב פה ליד נורות הבקרה, הוא רואה לחצנים כאלה שמעניינים מאוד ומזמזמים וזה, אמר בוא נלחץ נראה מה הולך. לחץ על הלחצן על הכפתור, פתאום אחרי כמה שניות פתאום ניידות, טיפול נמרץ, משטרות, הכל מגיע. רצים אליו לחדר, פורסים את החדר, ולא תגיד, השתגעת, מה עשית? אבל מה זה מה עשיתי? לחצתי על כפתור, מה קרה? הם אומרים כן, אבל פה לחצת על כפתור, תחנת בן אדם שם בסוף. הבן אדם הטכנאי הזה שהביא לך מטחנה נטחן מסכן, הוא אומר מה, מצטער, לחצתי על כפתור? הוא אומר מה מצטער? הרגת בן אדם, אתה עוד מצטער? מה יש לך להצטער? רבותיי, למה? הוא לוחץ כפתור, טחן בן אדם. אנחנו לוחצים על כפתור פה, טוחנים עולמות בשמיים. כי ברגע שהאדם לא מדבר נגיד בית כנסת, אז הוא לא יודע כמה עולמות הוא טחן בשמיים. אז לכן נראה לנו קל לחזור בתשובה. הדור של יחזקאל ידעו מה הולך בשמיים, אז הם לא האמינו שתשובה תועיל. אמרו איך יכול להיות? טחנתי בן אדם, עוד אני יכול לתקן את זה? מה? איך אפשר? כי הם ידעו טוב מאוד מה הולך בשמיים. אנחנו לא יודעים מה הולך, אז לכן קל לנו. אדם עשה עבירה מיד, חוזר בתשובה, נגמר הכל, זהו. אבל ודאי שזה מועיל. להם השם היה צריך להישבע, כי הם הבינו איזה נזקים יש מהעבירה. לכן אמרנו תמיד, למה השם היה צריך להישבע להם בזה? השם נשבע, כי הם לא האמינו בלי להישבע. למה היה צריך השם להישבע? כי למה רבותיי, יש דברים שאפילו השם צריך להישבע. למה? תראו, היום ברחוב כולם נשבעים. אתה רואה אחד בא ואומר לחבר שלו, אפילו בחורים, תשמע, אבא שלי קנה לי אופנוע, ואמא שלי וסבתא שלי הוא קנה לי. אבל בא אחד אומר, תשמע, הוצאתי רישיון בתורה הקדושה, נשבע בהכל, אוטומט נשבעים. אז אתה שואל אותו, תגיד לי, מי ביקש ממך להישבע? מה, אני לא אאמין לך ולשבוע? לא, כי פשוט, אני אגיד לך את האמת, היום לא מאמינים אחד לשני, אז חייב להישבע. כי היום אין, לא מאמינים כבר. אם לא תשבע למישהו היום, אוטומט הוא לא יאמין לך, לכן אוטומט תשבע. באבא, באמא, בסבתא, בחיים שלו ישבע, בכל מה שיכול להישבע, העיקר שתאמין לו. עכשיו תראו, הוא זה. אבל תראו לכם, יבוא עכשיו מרן הרב יצחק יוסף שיחיה, ישב פה עכשיו, ויספר סיפור על מרן הרב עובדיה יוסף צדקה, ויגיד דוגמה. תראו, פעם הרב עובדיה, אני הייתי בחור, הבאתי לאבא שלי כוס תה ב10 בלילה, ואמרתי לו, אבא תשתה, לא תשכח, כי אני הולך לישון. אומר אבא, לא, אל תדאג, אני אשתה. אני קם, אומר הרב יצחק יוסף ב5 לפנות בוקר, אני בא, אני רואה את הכוס תה עוד ליד אבא שלי, ועוד רכון על הספר, לא הולך לישון, לא כלום. וסיפורים כאלה על מרן שאנחנו יודעים. והנה,
אני שואל את אבא, למה לא שתית את התה? הוא אומר, בסדר, עוד מעט אני אשתה, מה אתה עושה? עכשיו כמה? 11, 12, כמה שם? הוא אומר, איפה אבא? היום 5 לפנות בוקר, אתה לא שמת לב, הייתי שקוע בלימוד התורה. וזה סיפור שקרה עם הרב עובדיה. עכשיו תארו לכם, יספר את זה הרב יצחק יוסף, יקום אחד פה מהקהל הקדוש שיגיד לו, רבי יצחק מחילה מכבודו, אולי תשבע שזה אמיתי הסיפור, מה אני לא מאמין שזה ככה. מה להגיד לרב יצחק יוסף תשבע, זה מוגזם, זה לא יפה להגיד לו תשבע, מה לא תאמין לו לסיפור, ולא יפה להגיד לו תשבע. אז לא תגיד לו תשבע, לחבר יש אפשר להגיד, אומר כאן האופנוע, כאן הזה אומר תשבע, אבל הרב יצחק יוסף מה לא תאמין לו בסיפור כזה? אבל יש מקרה שגם לרב יצחק יוסף אני יכול להגיד לו תשבע, וזה יהיה לגיטימי. תארו לכם יבוא פה הרב יצחק יוסף, יעמוד פה במקומי ישב, ויגיד רבותיי עכשיו באתי מירושלים, ראיתי פיל מעופף באוויר. וואי, זה כבר לא טבעי, אולי כבוד הרב דמיין את זה. אם תגיד לרב ישבע, אף אחד לא יקום עליך. למה? מה? זה לא נורמלי, פיל עוף עף באוויר? זה דבר לא הגיוני, אולי הרב דמיין. אז פה אם תגיד לו הרב תשבע שזה נכון, זה לא מוגזם, זה לגיטימי. עכשיו תארו לכם, הרב הקדוש ברוך הוא, תארי שמו, הוא ודאי יותר גדול מהרב יצחק יוסף, זה כולם מסכימים, כן? אנחנו כדי לסבר את האוזן, יותר גדול. עכשיו, להגיד לקדוש ברוך הוא תשבע, זה מוגזם. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם בניי, שאני אומר לכם לחזור בתשובה, אפילו אני הקדוש ברוך הוא צריך להישבע לכם, כי זה יותר מדי דמיוני, יותר מפיל שעף באוויר. כי לחזור בתשובה זה לא מציאותי, אפילו הקדוש ברוך הוא היה צריך להישבע לנו שזה אמיתי. להראות לך כמה חזרה בתשובה זה דבר שהוא לא טבעי בכלל, רק אנחנו חושבים שזה בקלות. אבל גם כמה שחוזר בתשובה צריך תמיד להשתדל לחזור ולחזור עוד פעם ועוד פעם, ולפעמים להרגיש צער מהעבירות, כמו שרבינו יונה אומר, שגם אם הוא נזכר בעבירות שלפני 20-30 שנה תמיד ירגיש דיכאון, לא דיכאון חס ושלום, ירגיש צער איך ציערתי את הקדוש ברוך הוא בזה. והדברים האלה באמת יגרמו לו עוד יותר לחזור בתשובה. כי לפעמים אנחנו יודעים, אני תמיד אגיד לו מה, כמו שיודעים שכר בשמיים. פעם באתי לאיזה בן אדם אחד, אמרתי לו, אדוני, בוא תעסוק בתורה. הוא אומר לי, אבל אדוני, אם אני אעסוק בתורה, מה אני השכר שלי שיהיה? אמרתי לו, מה זה השכר? אתה שואל איזה שכר? אתה עוסק בתורה, קובע עיתים לתורה, אפילו שעה ביום, יש לך גן עדן, גן עדן בשמיים. הוא אומר לי, מה אתה אומר? גן עדן נשמע לי טוב, אבל תגיד לי, מה עושים שם בגן עדן? אז הוא אומר לו, תשמע, גן עדן אתה לומד תורה עם רבי מאיר בעל הנס, עם רבי שמעון בר יוחאי, עם הקדוש ברוך הוא. הוא אומר לי, וואי, עכשיו אכזבת אותי, עכשיו פישלת אותה. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, שמע, מלך, חשבתי שתגידי בגן עדן משחקים כדורגל, או בכדורגל שזה משחקים, הימורים, משחקי מזל, דברים כאלה, אבל אתה מספר לי תורה? אני פה 5 דקות רק לא שומע שיעור תורה, אני נרדם. איך אני אחזיק מעמד בגן עדן? 20, ושם אין זמן, שם זה מעל זמן. איך אני אלמד תורה עוד ועוד עם רבי שמעון בר יוחאי וכולם? איך אני אחזיק מעמד? אני לא נראה לי, לא שווה לי, תעזוב אותי ככה. אבל אומר לו, לא, אתה לא צודק, כי לעולם המוח שלך לא יקלוט מה שהולך בגן עדן. למה? כי אני מכן דוגמה, משל למה דבר דומה. לפעמים אני אומר לו משל, תראו, יש איזה תינוק בגיל חודש. עכשיו תינוק בגיל חודש, כל החיים שלו, מה זה? המוצץ שלו בפה. זה החיים של תינוק בגיל חודש, חודשיים. הנה הוא בוכה, אמא שמה לא מוצץ, זה שסתום הוא כבר שותק. זה החיים שלו. אבל תאר לך איזה, יבוא איזה תינוק שיש לו מוצץ, ואני אגיד לו דוגמה, התינוק, אני יכול לתת לך וולבו, תביא לי את המוצץ שלך? או שום תינוק בעולם לא יחליט לתת לך את המוצץ תמורת הוולבו שתיתן לו. ואם הוא יסכים, סימן שהוא טעון אשפוז התינוק הזה, כי מה, יוותר על מוצץ בשביל וולבו? אין דבר כזה בעולם. והנה התינוק הזה גדל והוציא רישיון, ואבא שלו קנה לו איזה רכב ככה טוב, אולי לא וולבו אבל רכב טוב, והוא קנה את הרכב הזה, הוא דוהר בכביש ואני עוצר אותו, רגע עוצר אותו. אחרי שעצרתי אותו ממש, הוא אומר לי, כן, מה הבעיה? אני אומר לו, תשמע, תעשה טובה, אתה אולי נתך מוצץ, תביא לי את הרכב הזה. והוא צריך לברך ברוך שעשה לי נס במקום הזה, מיישאר אותי בחיים. מה, בשביל זה עצרת אותי להציע לי מוצץ תמורת הרכב? אומר לו, אבל למה, אתה לא רוצה? אומר, תגיד לי, השתגעת? מה? אמרתי לו, אבל אני אומר לך, לפני 18 שנה בערך, פחות חודשיים, אתה, היה לך מוצץ, הצעתי לך וולבו, לא רצית. ואתה עכשיו טרנטה כזה לא מוכן לתת לי את זה תמורת המוצץ. איך? אמר, וואי, הגזמת כבוד הרב, אני אגיד לך את האמת, לפני 18 שנה היה לי שכל של תינוק בן חודשיים. השכל הזה הצטמצם, אני לא הבנתי כלום בחיים שלי, רק מוצץ ידעתי, כי זה מה שהשכל שלי המצומצם קלט. היום התבגרתי, השכל התפתח, המוח התפתח, הוא כבר קולט מושגים אחרים לגמרי, והמושגים החדשים האלה לגמרי שהוא קולט, זה רק מכוניות ורכבים יוקרתיים כאלה. תביא לי מיליוני מוצצים, אני לא יסכים להחליף את הרכב, כי אני כבר בוגר. אז אמרתי לו, אתה רואה, חס
הסיפור הזה? אומר לי, וואי, מעניין מאוד. אמרתי לו, זה אותו דבר גם אתה. אתה יודע למה עכשיו אתה לא יכול ללמוד תורה ואתה לא מבין איך ללמוד תורה בגן עדן? כי השכל שלנו מצומצם. כי עדיין לא יודעים מה תענוג של תורה, לא יודעים מה חוויה של לימוד תורה. אבל ברגע שאדם יגיע לעולם האמת אחרי 120 שנה, השם נותן לו כבר שכל אחר, ופתאום הוא נדלק על התורה, הוא מרגיש את התורה שזה הכיף הכי גדול שבעולם, והוא מרגיש שזה התענוג הכי גדול שבעולם. כלומר, גם אם אדם היה שרוף על כדורגל בעולם הזה ולא יכל היה יום אחד בלי כדורגל, כשיגיע אחרי שהוא ברוך השם שומר מצוות וחזר בתשובה והולך לעולם האמת אחרי 120 שנה, יגיד לו, תעשה טובה, אתה אהבת כדורגל? עד היום האחרון אהבת? יגיד, כן אהבתי. אז בוא צא, יש פה מגרש בחוץ, בוא תצא לשחק. יגיד, תגיד לי, השתגעת? אני אחליף וולבו במוצץ עכשיו? אתה יודע מה זה כיף יש לי פה ללמוד תורה? גם אם ילחצו עליו לצאת, הוא לא יסכים לצאת. ויש כאלה אומרים שזה יהיה הגיהנום הכי גדול בעולם הבא, לא דווקא גיהנום של אש, שיצטרכו להוציא אחד מהבית מדרש של רבי מאיר בעל הנס ויגיד לו, הנה יש פה מגרש כדורגל, ויוציא אותו מהבית מדרש. זה הגיהנום הכי גדול. הוא יבכה, תחזירו אותי ללמוד תורה, תעשו טובה. למה? כי שמה הוא מרגיש את התענוג האמיתי של לימוד התורה בעולם האמת. אז לכן לפעמים אנחנו במושגים שלנו לא קולטים לעולם הבא, לעולם האמת, לא לימוד תורה בעולם הבא, לא קולטים כלום. למה? כי השכל שלנו מצומצם בכדי להבין את הדברים האלה, כי אנחנו כפופים לגשמיות. אז ברגע שאדם כפוף לגשמיות, קשה לו להבין את הדברים האלה. חבר'ה ורבותיי, בגלל זה כל היסוד שלנו זה רק אמונה. רק אמונה, להאמין שכל הייעוד שהשם שומר לצדיקים הוא ייעוד טוב שבשבילו כדאי לוותר. וזה לא נקרא לוותר, אני אומר, על העולם הזה, זה נקרא שאתה מאושר גם בעולם הזה בשביל העולם הבא. כי תארו לכם, אין מציאות שאדם לא יהיה מאושר בעולם הזה כשהוא יודע מה שצפוי לו אחרי 120 שנה. כי דוגמה, אני אתן דוגמה, יש אחד שיש לו חתונה עכשיו של הבן שלו, החתונה הזאת בטבריה נגיד, בצפון שמה, והוא נוסע עכשיו מסכן ברכב אוטובוס כזה שלא נוח. מה עכשיו בשביל זה הוא יהיה בצער באוטובוס? ויגיד, טוב, עוד מעט אני אגיע לחתונה, אני אשמח. עכשיו בינתיים אני מצטער כל הנסיעה הזאת. אין דבר כזה. גם בנסיעה הוא שמח. למה? כי הוא יודע שעוד מעט הוא מגיע לחתונה של הבן שלו. אז מה קורה? כמה שהנסיעה תהיה קשה, כמה שזה גורם לו בחילות, הוא ירגיש אושר בנסיעה. למה? כי הוא יודע שהנסיעה הזאת גורמת לו רק להגיע ליעד טוב. ברגע שאדם רואה שהוא מגיע ליעד טוב, האדם הזה מרגיש אושר גם בנסיעה הזאת. לכן רבותיי, גם אנחנו, ברגע שאתה מרגיש את האושר בנסיעה, ואדם ירגיש אושר גם בקיום תורה ומצוות. אנחנו הרבה פעמים, הבעיה שלנו, אני אומר תמיד, שעושים מצוות, אבל לא מרגישים תמיד שמחה במצוות. לא תמיד מרגישים איזה שמחה. אדם צריך להניח תפילין להיות מאושר הכי גדול בעולם. אבל אנחנו אומרים זה גם על עצמנו. אנחנו קיימים מצווה, באים לעבודה כמו אותו אחד שלא יניח תפילין. באים במקום שיראו עלינו שמחה יותר, כי האדם שמקיים כל מצווה צריך להיות שמח יותר מאדם שלא קיים את המצווה. רק לפעמים אנחנו אדישים. אני תמיד אומר, הנה בבית כנסת מתפללים שחרית, אתה רואה כולם עייפים קצת. שחרית, לפעמים יש עייפות. אבל לפעמים אני אומר, אתה רואה פתאום אנשים שמחים בשחרית, מתי שמחה בשחרית? אתה רואה לפעמים אדם שמח בשחרית, אני לפעמים חבר, וואי, שמח מאוד, אומר לו, מה אתה צוחק היום? אף פעם אני רואה אותך מחייך בתפילת שחרית, היום אתה שמח. אז הוא מצביע, אומר, הסתכל שם ימינה, אני מסתכל ימינה, אומר, כן, מה ביום? אומר, שמע, יום שני, תחנון ארוך. אמרתי לו, כן, יש תחנון, אבל אומר, הסתכל ימינה, אתה רואה את ההוא, חתן זה, אתה יודע, אין תחנון היום. אז זהו מבסוט עד הגג היום, או זה אומר לך, זה סנדק, או תשמע, אני מתפלל עם המועל, והוא מבסוט שיש מועל סוף סוף היום. בזה אנחנו שמחים, אבל צריכים השמחה להיות להפך, שכשאדם עושה מצווה או מזדמנת לו מצווה, שיחפש לעשות את המצווה. וזה באמת החוכמה, לא שאדם מקיים מצווה, אלא אדם מחפש לעשות מצוות. כמו שרבנו עזאל זה לב חכם יבקש מצוות, אז לפעמים מזמן לנו מצווה, אנחנו עושים את המצווה, אבל לחכות למצווה לעשות אותה, לא תמיד אנחנו מחכים. ואני אסיים גם בדבר שאני רגיל אומר תמיד בימים האלה, שזה באמת, כשאדם עושים מצווה בהתלהבות, כמה יש לו זכות בשמיים, לפעמים בשמחה בשמיים מקבלים עוד יותר. כמו אמרנו פעם, נחזור על זה, היה פעם איזה קהילה אחת היה חסר להם אתרוג היה חסר להם, 3 המינים השיגו אתרוג, היה חסר להם. והקהילה הזאת שהיה חסר לה אתרוג הזה, ניסו, לא מצאו אתרוג. והנה יום לפני סוכות מגיע איזה יהודי לשמה עם אתרוג אחד מיותר. הוא שמע שאין לקהילה אתרוג, אמרו לו תמכור. עכשיו הוא שמע שאין, הוא ניצל את ההזדמנות, הפקיע את המחירים, מחיר גבוה מאוד, מסכנים לא היה להם כסף. החליטו לעשות מגבית מכל הקהילה לקנות, כי זה כפר שאף אחד היה לו אתרוג. והתחילו לאסוף, יש שם איזה עשיר אחד שהיה צר עין, קמצן גדול,
ובאו אליו, אמרו, שמע אדוני, אנחנו בדרך כלל לא מבקשים לך כסף, אבל הפעם נתקענו, גם אתה נתקעת, אין לנו אתרוג, גם לך אין אתרוג, זה גם בשבילך שווה עכשיו, זה לא איזה הכנסת קלה למישהו, זה גם לך, אולי תתרום קצת שנקנה את האתרוג שיהיה לכולנו. ההוא שמע ככה, לא כל כך מצא חן בעיניו, עשה חשבון בלב קודם כל, אמר רגע, אני לא מבין, בוא נראה אם כדאי לי לתת להם. הרי ממה נפשך, אם הם ישיגו כסף ויקנו אתרוג, הם ייתנו גם לי, הרי מה אכפת להם, נר לאחד, נר למאה, זה לא מפסידים כלום. ואם לא ישיגו כסף לקנות אתרוג, אז אנוס רחמנא פטרי, אז גם אני אנוס, מה אני אעשה? אז לא נענה אתרוג, ושם הם יתחשבו בנו. אז מה, אמר להם רבותיי, אני אגיד לכם את האמת, אין לי כסף עכשיו. דחה אותם. טוב, הלכו בפחי נפש, אבל נס משמיים, בסוף השיגו את הכסף, קנו את האתרוג. קנו את האתרוג, היה להם 4 המינים. הביאו את זה לבית הכנסת בשמחה, בסוכות, התחילו לנענע כולם לפי התור רב בית הכנסת, ראשי הקהילה, מנהלי הקהילה, כולם עמדו בתור, ואחר כך כל הציבור של בית הכנסת נענע. השיר הקמצן הזה עמד בצד, אמר, בסדר, אני גם יגיע תורי, ייתנו לי מה הם מפסידים בזה שיתנו לי נענע את האתרוג, אני לא אוכל אותו, לא כלום. ניגש גם לגבאי, אמר לגבאי, תראה, תיתן לי אחרי שיגמרו, תיתן לי גם נענע. אמר לו, לא, חבל לך, אתה תחכה, כי לא תקבל בכלל. אמר לו, למה? אומר, תשמע, מה אתה רוצה, להתרגל הכל בחינם פה, אפילו אתרוג שזה בשבילך, לא הסכמת לתרום, אתה לא תקבל. טוב, הוא מחכה, אמר, אולי בכל זאת הוא יתרכך קצת, מחכה, פתאום מגיע כבר האחרונים, אומר לו, אולי תיתן לי, אמר, אתה לא תקבל, חבל לך על הזמן. אתה צריך להתחנך שתמיד תיסע בעול פה עם הקהילה כשחסר כסף. לא תקבל, אפילו שלא מפסידים כלום, אתה לא תקבל. טוב, חיכה עוד, לא התייאש. פתאום מורה שכבר זהו הגבאי עומד לקפל את כל הזה וללכת. וואי, כבר לא יכל להתאפק, מאוד רצה לעשות את המצווה. בלית ברירה עמד ליד הגבאי, התחיל לברך ברוך אתה שכל המשל קידשנו מסעודה וסעונה על נטילת לולב, הרים את הגבאי עם 4 המינים ונענע אותו לכל הצדדים, ימינה, שמאלה, למעלה, למטה, וזרק אותו ברצפה. אבל ברוך השם עכשיו קיימתי את המזון, לא משנה זה יהיה בידיים שלך, אבל זה גם יש שיטות שאפשר לצאת ככה. ויצא, עברו 120 שנה שלו, הגיע לעולם האמת. כשהגיע לעולם האמת, שקלו לעשיר הזה את העוונות והמצוות, וראו שאצלו העוונות הכרעו את המצוות, העוונות היו יותר מהמצוות, דנו אותו לגיהנום כבר. אבל פתאום בא מלאך אחד טוב, אמר רבותיי, רגע, אל תיקחו אותו במהר לגיהנום, בואו נראה משהו אחר. אמרו, מה? מדדנו הכל, מגיע לו רק גיהנום. אמר לו, רגע, תגידו לי, יש איזה מצווה אחת שעשה אותה פעם במסירות נפש, שלא היה אתרוג, והוא במסירות נפש התעקש ועשה את המצווה במסירות נפש. אמרו, כן, הוספנו גם את זה, לך מה לדאוג אדוני המלאך, אנחנו עשינו גם את זה, אבל לא עזרו כלום, הרבה עבירות יש לו. אבל רגע, יש לי עוד דבר, שמתם בכף מאזניים גם את הגבאי בעצמו, הרי הגבאי המשקל כבד הגבאי, ושמתם, אומרים לו, מה, ממתי שמים גבאי במשקל של המאזניים? מאזניים שמים רק את המצווה, גבאי למה? אמר, שימו את הגבאי, אחר כך אני אסביר לכם למה. שמו את המשקל של הגבאי, באמת בקלות הכריע את הכף מאזניים, לכף זכות למצוות, ישר לגן עדן. אז אמרו, רגע, תסביר לנו עכשיו, למה לשים את הגבאי, למה? אמר רבותיי, אני אגיד לכם את האמת. הוא קיים את המצווה במסירות נפש, אבל תדעו לכם, ההתלהבות שלו למצווה, שעד כדי כך, שהיה מוכן להרים גבאי במשקל כבד כזה, הוא מראה על התלהבות שלו שיוצאת מן הכלל, ההתלהבות הזאת גם צריך לשים אותה בכלל למצוות, זה גם חלק של המצוות, ולכן באמת, גם כאן, שאדם בהתלהבות שלו, אדם ימשיך את כל המצוות האלה. למה? כי ברגע שאדם עושה מצוות בהתלהבות, השכר שלו גם מקבל על ההתלהבות יותר מהמצוות. וגם הרמב"ם אומר ככה, שהשמחה שאדם עושה בדרך כלל את הזה בשמחה, מוסיף לו יותר שכר על השמחה הזאת שהוא שמח. ולכן אני רק אגיד עוד דבר בסוכות כאלו שהרב מתעכב, יש עוד דבר שבאמת כדאי, תראו, כתוב שבסוכות הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא יבואו אומות העולם ויגידו ריבונו של עולם, תן לנו איזה מצווה שנעשה גם אנחנו, תן לנו מצווה. ואז השם יגיד להם, רבותיי, יש לי מצווה קלה לתת לכם, סוכות שמה. ייתן להם את המצווה של סוכות שמה, אבל פתאום הם ייכנסו לסוכה, השם יגדיר עליהם חמה, ופתאום מתוך החום יבעטו בסוכה ויצאו החוצה. וזה פלא, מה, בגלל החום אתם בועטים בסוכה אומות העולם? מה זה לבעוט בסוכה? מה? אז התורה אומרת, אבל גם עם ישראל פטורים מסוכה כשיש צער. אומר, כן, עם ישראל יוצאים בעדינות, אבל אומות העולם יבעטו בסוכה. אבל מה זה יבעטו בסוכה? למה? יבעטו ברגליים בסוכה, למה לבעוט? ועוד דבר, אתם מתלוננים שאין לכם מצוות, אז לפחות תחזיקו מעמד במצווה אחת שהשם נתן לכם, אבל אתם באתם בטרוניה.
ואז הגמרא אומרת, עם ישראל יוצאים, אבל לא, מה זה לפעול? רבותיי, לפעמים כתוב וכתוב, את השם אלוקיך תירא, ואת מצוותיו תשמור, ושמעת בקולו. תראו, יש מושג לשמוע בקול השם. לשמוע בקול השם זה לא רק שמירת מצוות. יש כל דבר מסר בעולם הזה, שמוסר לך מסר תמיד, רמזים מהשמיים. יש כאלה מדברים איתם מהשמיים ברמזים, כמו פעם החזון איש עליו השלום, היה לו פעם אשתו הרבנית הגישה לו ירקות, והוא בא לאכול את הירקות, פתאום רק בא לאכול את הירקות, נקישות בדלת, הרבנית אומר לו, מישהו רוצה לדבר איתך. טוב, עוד לא ברך על הירקות, ישב דיבר עם הבן אדם, כמה דקות, יצא, עוד פעם תכנן עכשיו לברך על הירקות, עוד פעם עוד בן אדם בא. אשתו אומרת הרבנית, כבוד הרב, מישהו רוצה לדבר איתך, תכניסי אותו, דיבר איתו. בא לאכול פעם שלישית, עוד פעם עוד מישהו בא. החזון איש כבר זהו ראה ששלוש פעמים מהשמיים לא נותנים לו לאכול, אמר אם מפריעים לי מהשמיים לאכול את זה, סימן שיש בזה סיבה, לא אכל אותם גם אחר כך. ואחרי שלא אכל את זה התברר לו אחרי כמה זמן שזה הירקות שאנשי הבית שכחו לעשר אותם, והוא היה תמיד מקפיד ככה במעשרות. אז הוא הבין, רבותיי, יש כאלה, אתה רואה, מדברים איתם ורמזים מהשמיים, יש כאלה, אתה מבקש מישהו, אתה לא רואה אותו, לא מוצא אותו, לא פוגש אותו, לך תדע, אולי מהשמיים מרמזים שלא רוצים שתיפגש איתו. אז לפעמים אדם ממורמר ולא יודע שזה לפעמים רמזים מהשמיים. בכל דבר אתה שומע את קולו של השם. איך פעם סיפר איזה זקן אחד בכפר סבא, הוא אומר, תשמע, הוא סיפר לאיזה רב, שמעתי את זה מאיזה רב, הוא סיפר לרב, אני כבר עשרות שנים מתפלל רק במניין של 7. הוא אומר, אני גם יושן שינה עמוקה. כשאני יושן כבר מ10, שום דבר לא יעיר אותי. לא אופנועים, לא מנוע, לא רעש, לא מוזיקה, לא כלום. אני יושן שינה מאוד עמוקה. הוא אומר, יום אחד, פתאום התעוררתי רק פעם אחת ב5 לפנות בוקר. הוא אמרתי, מה קרה? בלי רעש, בלי כלום התעוררתי, איך יכול להיות? הוא לא הבין מה הולך. מה, התעורר ב5 לפנות בוקר, הוא לא הבין מה הולך. טוב, התחיל להתגלגל במיטה, להסתובב, ופתאום הוא רואה שלא הולך לו לישון. אמר לו, ייתכן, אם התעוררתי, זה לא סתם. פתאום הוא נזכר שיש איזה מניין אחד בנץ, וזה בית כנסת. אמר, טוב, נלך לבית כנסת הזה וזהו. הלך לבית כנסת הזה, הוא רק הגיע, אמר, אם התעוררתי מוקדם, איך נתפלל בנץ, רק הגיע לשם, ראה את הגבאי צועק, עשירי למניין. אז הוא הרגיש עכשיו, תראה מה זה, כל מה שהתעוררתי זה כדי לבוא להשלים את העשירי למניין הזה. אבל הוא הרגיש שזה משמיים, אומרים לו משהו, עד שזה כיוון אותו אחד לבית הכנסת. אין לך דבר שהאדם בחינם לא. כמו היה פעם איזה אדמו"ר אחד שבא מארצות הברית אחרי השואה, והוא בא למירון. זה היה אדמו"ר מסקולן זצ"ל, הוא בא למירון. והוא, כשהגיע למירון, הוא בא להיכנס לקבר הרשב"י, פתאום שומע איזה יהודי צועק שם מבפנים, מנוול צא. וואי, הוא נבהל, נהיה חיוור כמו סיד. אז הרב שטרן היה רב אחד שליווה אותו, אמר לו, למה כבוד הרב מפחד? זה פשוט, זה לא משהו חזו שם הרב, זה מישהו תימהוני שם, אתה יודע, במרבעים יש תימהונים כאלה, והוא צועק על היצר הרע שלו, מנוול צא ממני. אז אין לך מה לבעל. אז הרב אמר לו, אדמו"ר, תגיד לי, למה, מה אתה חושב? שאני חשבתי שזה בת קול בא לי מהשמיים. אני יודע שזה אחד תימהוני. אבל השאלה שלי היא, למה הוא צעק בדיוק כשנכנסתי? למה מהשמיים סובבו לי לשמוע את המילים האלה דווקא כשנכנסתי? סימן שגם לי מרמזים שיש לי איזה מנוולות מסוימת. ופחד, הוא לא נכנס לקבר של רשב"י. עד שכמה שבועות יגע, בנה שם איזה מוסד לילדים עולים של תורה ויראת שמיים. רק אחרי שהכין את המוסד לילדים, רק אז הוא נכנס לקבר של רשב"י. למה? כי הוא הבין שאם צעקו בדיוק מנוול כשהוא הגיע, סימן שמוסרים לו מסר גם הוא מהשמיים. ואדם שמוסרים לו מסר מהשמיים, סימן שדורשים, כמו שאומר הבעל שם טוב. הבעל שם טוב אומר, גם איך אנחנו אומרים בעגלה ערופה, ידינו לא שפכו את הדם הזה, ועינינו לא ראו. מה זה ידינו לא שפכו ועינינו לא ראו? מה אכפת לי אם ראיתי או לא ראיתי? מה? העיקר לא שפכתי דם, לא, אלא אומר הבעל שם טוב, אם אדם רואה רצח, סימן שמשמיים רומזים לו שגם הוא קשור לזה קצת. כי למה דווקא לך יראו והוא לא יראו? הרי הרבה אנשים עברו פה ואף אחד לא ראה, דווקא אתה ראית? סימן שהאדם הזה כביכול יש לו תביעה משמיים שהוא שופך דמים. אז יכול להיות בפגיעה באנשים או בעלב אנשים, כי למה דווקא לך יראו? אז אם כשמראים לבן אדם, לכן זה הפשט אצל הגויים. הגויים, סוכה מרמזת משהו. אם יורד גשמים,
או גשם סימן שהקדוש ברוך הוא מרמז, אתם לא מוצאים חן בעיניי אומר השם, כמו עבד שמזג מים לרבו ושפך לו. הגויים אין להם דבר כזה. גוי כשרואה סוכה הוא בועט, הוא לא מבין שיש רמזים מהשמיים. תן השם שבעזרת השם חג הסוכות להגות לו בשמחה ובששון בעזרת השם כולם יזכו לרגלים אחרים הבאים לקדוש שלום, לזכות שנים רבות נעימות וטובות ומתוך שמחה של כל השנה כולה, אמן כזאת. ברוכים הבאים כבוד הרב.